כאן יוני בן טל מול ארמונו של אבי עטחול אסולין. הנה אני רואה את אבי מגיע מהרכב שלו. אבי, אתה יכול לענות לי כמה שאלות בבקשה? אני רואה אותך פה עם בן משוגנת פה, זה לא חוקי ועולה הרבה כסף. איך אתה יכול לעשות לך דבר כזה? אין תגובה. שמעתי בגלל מה שקרה לאבא שלך, עכשיו אתה צריך להיות המלך החדש של עולם התחתון, זה נכון? אין תגובה. איך אתה לא מפחד לרדת ככה עם שתי שוברים, אז מה שקרה? אין תגובה. שמעתי שאתם הולכים לחסל לפי מאנג'ל, האם זה נכון? אין תגובה. מה הולך לקרות לאנשים שיהרגו את אביך? הולכים לקרות אמצעים כלשהם? אין תגובה. טוב, כנראה ש... אתה יודע מה? יש תגובה. מי שחשב שיכול לפגוע בבן אדם חזק ויקר כמו אבא שלי, יישא בתוצאות. מה התוצאות? אני התוצאות. טוב, כנראה שאי אפשר לדבר עם אבי עטחול פה. כאן יוני בן טל מול ארמונו של אבי עטחול אסולין.